ישירות מאליפות ישראל בטניס הגיעה לאולפן יוליה גלושקו ולינה גלושקו. היי. מה העניינים? אתם שתיים אז. אנחנו שתיים. אנחנו שלושה, יש לנו גם אח. הוא דומה באופן מפלצתי גם לכן? לא. כמו שאתן דומות אחת לשנייה? לא, לי פחות. רגע, מה ההפרש ביניכן? 10 שנים. וואו. עכשיו, אתן... למה את עצובה? תקשיבו, אי אפשר להבדיל. מסכימה. הגילאים שהיא מדברת על זה, 25 ו-5. כן, כן. מזכנה, כן. טוב, קודם כל, מה היה היום באליפות? מה היה? אני ניצחתי רבע גמר. לינו שפסידה למישהי מאוד טובה. ברבע גמר של הבוגרות, כן, יש לומר. וניצחנו בזוגות. ביחד, הם משחקות זוגות. ביחד. זה גימיק. לגמרי. זה וינוס וסרינה, כאילו, אין פה... נערכנו לראות קצת שונה. נהנות לשחק ביחד, אגב? התיאום ביניכן טוב יותר? אף פעם לא שיחקנו ביחד, זו פעם ראשונה, אבל כן, בינתיים זה כיף, זה חוויה. זה בעיקר כיף. כן. כן. קשה? מי טובה יותר, עזבי. בינתיים מי? אבל יש לי עוד זמן, אני... היא תהיה יותר טובה ממך? אני לא יודעת, היא מאוד דומה לי, אבל גם מאוד שונה בדברים מסוימים. היא מאוד מאוד משתפרת, היא מאוד השתפרה בזמן האחרון. היא גבהה נורא נורא מהר, אז אני רואה שרק עכשיו היא מתרגלת לגוף שלה. זה היה תהליך מאוד ארוך וקשה. וזהו, אני מקווה שהיא תהיה יותר טובה. באמת. את צריכה להגיד, היא תהיה יותר טובה, היא תעבוד קשה, היא תתמיד. היא עובדת מאוד קשה. האמת שאני בגיל הזה שנאתי להתאמן, ההורים שלי הכריחו אותי להתאמן. אני אהבתי רק להתחרות, והיא אוהבת את כל התהליך כבר עכשיו, שזה מפתיע וגם לא מובן מאליו בגיל שלה. את אוהבת להתאמן? שמכריחים אותך. פעם הכריחו, אבל זה קשה, מה לעשות, זה לא לקום בבוקר, ואני גרה במודיעין, אני מתאמנת בתל אביב, אז אני לוקחת בבוקר רכבת, אוטובוסים. כמה שעות ביום האימונים? בבוקר שעתיים, אחרי זה נחה, ואז עוד שעתיים טניס ועוד שעה כושר. את הולכת לבית ספר באמצע גם? לא. אני לומדת בבית ואני עושה מבחנים ואני משתדלת לשלב. אני מכריחה את הבית ספר. זאת אומרת, זה ממש אבל התמקצענות בתוך העניין הזה של הטניס, כולל ויתור על המסגרת של בית ספר והשלמת החומר ולימודים ו... זה דבר די... מתי התחלת עם זה? האמת, השנה התחלתי ללכת הרבה פחות, זה ככה עם השנים התחלתי ללכת פחות ופחות, והשנה אני... כאילו, מערכת החינוך יודעת על הסידור הזה? כן, כן. וכן, יש פגישה עם ההורים, עם המנהלת, עם הכל, וברור, הם משרים את זה, מבינים שאני סתם לא הולכת, שאני עובדת קשה ואני מתאמנת. איזה טיפים יוליה נתנה לך לאורך הקריירה? האמת שהיא פשוט, תמיד, אם אני בדאון, בתקופה פחות טובה, אנחנו תמיד כותבות אחת לשנייה כשהיא בחול, אני בקושי רואה אותה. אז היא תמיד ידעה, כאילו, תמיד נרימה אותי, תמיד ידעת מה להגיד, היא גם חוותה דברים כאלה, הייתה בגיל שלי, ו... טיפים טובים. כן. יולי, זה באמת לא, חיים לא פשוטים, את מכירה אותם כבר מהניסיון שלך, ובאמת את בעיצומה של הקריירה שלך, והניסיות, והבדידות לפעמים, וזה משהו שאת מאחלת ואת רוצה גם בשביל אחותך הקטנה? האמת שכשהייתה יותר קטנה, לא. אמרתי להורים שלי, אנחנו לא עוברים את זה עוד פעם, אנחנו עברנו את זה איתי, זה נורא נורא קשה, ובסופו של דבר גם רק הטופ 100 עושים כסף. אתה בשביל להגיע לשם זה לוקח זמן, ויש אנשים שלא מגיעים לשם בכלל. אבל אני רואה את הרצון שלה ואת העבודה הקשה שהיא עושה בגיל כל כך צעיר. את יודעת, ההורים שלי הכריחו אותי לשחק באמת באיזשהו שלב. אותה לא, אני רואה את זה בבית, אמא שלי להפך כזה, יורד גשם, למה את נוסעת לתל אביב? לא, אני צריכה לעשות כושר, כי לא התאמנתי טניס היום. אז כן, זה חלק מהספורט, ואני בטוחה שהיא תאהב גם את החלק הזה. את החלק של הנסיעות ושל הנדידות האלה בעולם, אני חיה מתוך מזוודה. אבל זה חלק מזה, וזה חלק מהחיים, ואת האמת, בשנים האחרונות אני ממש נהנית גם מזה, אני נהנית מהתהליך, אני נהנית מהאימונים, מהכושר, מהאי נשימה באימון, וגם מהנסיעות. מה קרה שהתחלת ליהנות מזה? אני לא יודעת, אני אולי התבגרתי, אולי הבנתי שאם החלק הזה יעשה טוב, גם התוצאות יהיו טובות, אולי הכניסה לטופ 100, אתה יודע לראות ש... יש חיים מאוד מאוד טובים אם אתה מצליח. טוב, היה מעניין לשמוע, בכל אופן. יוליה גלושקו ולינה גלושקו. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. תודה.